היי ילדים, יש שאלה שהרבה ילדים שואלים בהמון נושאים. יש לה רק 3 אותיות, והמון מבוגרים או בוגרים או ילדים אחרים נשארים תמהים, משתאים, ללא מענה. השאלה היא, למה? כן. לילדים יש את התקופה הזאת בגיל צעיר, שכל דבר זה למה. למה זה קורה? כי הם מאוד סקרנים. וכי אנחנו המבוגרים ממשיכים לענות, וזה חשוב לענות. אבל יש שאלות כשאנחנו גדלים קצת, שאנחנו יכולים לענות על הלמה לבד לעצמנו. ללא עזרת מבוגרים. למה לא הרמתי את קליפת הבננה שראיתי על הרצפה, וכמה דקות אחר כך מישהו החליק עליה? לא נעים. למה זרקתי את קליפת הבננה על הרצפה, אם זו הייתי אני? למה חייבים ללכת לבית הספר כל בוקר? באמת, למה? כל כך כיף במיטה, במיוחד בחורף, שלא בא לנו לקום. זו שאלה מעניינת. ואז יכול להיות שמישהו יאמר לנו ככה, ואנחנו נאמר, אבל ככה זה לא תשובה. ככה זו תשובה. קצרה וקצת מרגיזה, אבל היא תשובה. התשובה האמיתית היא כדי להגשים חלומות. נכון, לא לומדים את כל מה שאנחנו רוצים בבית הספר, אבל זה מוביל אותנו ללימודים גבוהים יותר ושונים, כשאנחנו ממשיכים לגדול ולצמוח. אז מה החלום שלכם? אני פעם חלמתי להיות עורכת דין וגם פסיכולוגית. האם עשיתי את זה? לא. אז בקטע של הפסיכולוגית אני סוג של מאמנת להעצמה אישית. האם תסכימו? אולי כן. בסוג של עורכת הדין כבר לא מעניין אותי. חלומות משתנים. למה? כי אנחנו משתנים. למה? כי אנחנו גדלים. כשאנחנו גדלים עם השנים, אנחנו מסתכלים על אותה נקודה בחיים שהסתכלנו קודם בדרך שונה. זה לא אותו דבר. איך יודעים שזה נכון כל מה שאני מספרת? נורא פשוט. קחו ספר, תקראו אותו, ותשימו אותו בצד לחצי שנה. ואז תיקחו את הספר ותקראו אותו שוב. יהיה נדמה כאילו מישהו כתב חלק מהספר מחדש, מכיוון שאתם תסתכלו על אותם משפטים, תבינו אותם בצורה אחרת, כי צמחנו, כי גדלנו. למה? כי ככה זה בחיים. כן, הייתה שם ככה, אתם שמתם לב? קצרה, מעצבנת, אבל עדיין תשובה. כי החיים הם תמיד בתנועה. והלמה שלנו משתנה. זה לא אותו למה כשהיינו בני 4 או 3, וכל מה שאמרו לנו אמרנו למה. ולפעמים האומרים אמרו ככה. אמרנו קצרה ומעצבנת, נכון הככה? אבל אל תתייחסו אליה כך. קבלו אותה באהבה, ולימדו כיצד אתם יכולים להשתמש בה. איך יודעים שאנחנו צומחים? אפשר לעשות חבורה של כוח מחשבה, סיעור מוחות. זאת אומרת, כמה ילדים שגם קצת דומים לכם במחשבה וגם קצת שונים, כי לא כולם חושבים אותו דבר, וכל שבוע להתאסף ולסעור מוחות, הוא להסעיר את המוחות גם בנושא אחר. זה יכול להיות פעם אחת בכדורגל, ופעם אחת בתוכנית טלוויזיה, ופעם אחת במשהו שקרה בבית הספר, ופעם אחת על איזה חלום שרציתם לדבר עליו, כל פעם משהו אחר, אבל ללמוד גם להקשיב. הרגע הזה של השקט,
כשמישהו אחר יכול להביע את דעתו, לתרום לשיח ולומר, היי, אני חשבתי שזה בעצם הולך לכיוון הזה, וזה הוביל אותי לחשוב שזה יכול להיות. מה זה יכול להיות? ואז כל אחד תורם משלו. כי אם רק אני מדברת כל הזמן, אז אין דו שיח. יש מונולוג. זאת אומרת, בן אדם אחד מדבר. אבל כשיש כמה אנשים ביחד, אנחנו לא רוצים להיות כל הזמן בנפרד. אנחנו רוצים רגע יחד, רגע לחוד, רגע להביע את דעתנו, רגע לשמוע את דעתם של אחרים, כי ככה אנחנו צומחים. ואם מישהו אמר לכם עכשיו משהו, ולא נראה לכם, בשבוע הבא פתאום תיזכרו בזה אני זוכר וואו, זו נקודה מעניינת. זהו זה להיום. ותחשבו על זה. ותתרגלו את זה. ותמיד תשאלו למה, וחפשו את התשובות. כי אתם יכולים. לאו דווקא אצל ההורים את התשובות. לפעמים זה עם חברים. לפעמים זה אצלכם כאן בפנים. אז שיהיה לכם יום מדהים. שיהיו לכם חלומות גדולים. וסיעורי מוחות מעניינים. ביי ביי, מסבתא ג'ודית.